זרוק את המקל. זרוק את המקל. ככה הוא אמר, פרעה? ככה הוא אמר? כן. פרעה? ומה עוד? ומי אלה בני ישראל? הם גדול. מי אלה בני ישראל? שיש שריפה, ובית ישראל גם ילד עם חוט. זה עושה ככה. עם מקל? כן, והוא אומר חוט. והוא אומר, משה תזרוק את המקל. ומה קרה למקל? הפוך לנחש. המקל הפך לנחש. וואו, הוא היה ממש... הוא עושה ככה וזה לא הפך לנחש. ואיך קוראים לאח? איך קוראים לאח של משה? ילד. התינוק. אהרון. התינוק המשה. רגע, ומה משה היה? משה דיבר באופן ברור או ש... והמשה גדל. הוא גדל. איפה הוא גדל? הוא גדל מהארמון. הוא גדל בארמון של מי? זה מלך במלכה. איך קראו למלך? חד וראש. לא חד לא. וראש. איך קראו למלך? פרעה מלך. פרעה.